היי אלה. היי ערן. אפשר להתחיל תכף. אפשר להתחיל. מסתובבת שמועה שאלכוהול הורג את הנגיף. זה נכון? ואם כן, מדוע אלכוג'ל לא עוזר? אז אלכוהול כן הורג את הנגיף, ואלכוג'ל כן עוזר, אבל אני רוצה להדגיש שזה עוזר לחטא את הידיים ומשטחים. זה לא עוזר אם שותים אלכוהול ויש לך את הנגיף. אתה לא תבריא בגלל זה. וכמות האלכוהול צריכה להיות מעל 60%. כן. בשביל להרוג. האם הנגיף, נגיף הקורונה משתנה בדומה לנגיף השפעת? אז נגיף הקורונה הוא נגיף שהחומר הגנטי שלו הוא RNA, הוא אחד מנגיפי ה-RNA הגדולים שאנחנו מכירים, ובתוך הנגיף הזה, יש לו, ברגע שהוא משתכפל, יש לו איזושהי יכולת לתקן טעויות, בגלל שהוא נגיף מאוד גדול, אם ייכנסו הרבה טעויות, זה יפגע לו בתהליך של הרפליקציה, של השכפול, אז מדובר בנגיף שהוא יציב יחסית לנגיפים אחרים שאנחנו מכירים. לעומתו, נגיף השפעת, הגנום שלו הוא מורכב מהרבה מקטעים ולא ממקטע אחד כמו נגיף הקורונה. הדבר הזה לכשעצמו מאפשר לנגיף הזה יכולת שינוי יותר גדולה מאשר קיימת לנגיף הקורונה. גם בשפעת אתה לא נדבק בדיוק באותו הסוג של הנגיף, אלא הוא צריך להשתנות על מנת שהוא יוכל להדביק אותך שוב. כרגע אין עדויות לזה בקורונה ואנחנו מקווים שזה ככה יישאר. ולכן אנחנו כן חושבים שאנשים שנדבקו והבריאו מהנגיף הנוכחי, הם מחוסנים כנגדו. הרבה פעמים אומרים הדבקה אסימפטומטית. מה זה אומר? הכוונה היא שבן אדם נדבק בנגיף, ואפילו הוא מפיץ אותו, אבל הוא עצמו לא מראה סימני מחלה. מה לגבי חיות? האם הן יכולות להידבק מבני אדם? אז אנחנו יודעים שהרבה נגיפי קורונה מגיעים מחיות, ולכן אנחנו לא יכולים לשלול את זה. היו כמה שמועות על כלבים שנדבקו מאנשים שחלו, אבל הן לא מבוססות במחקרים מדעיים עדיין. האם קיימות תרופות כנגד הנגיף? כרגע אין תרופות מאושרות כנגד הנגיף, אבל המחקר של וירוסים מנסה בעצם להבין מה ייחודי במנגנון שבהם הם מתרבים, ומנסים למצוא מטרות שיתקפו את המנגנונים הייחודיים האלה לווירוס. כרגע זוהתה מטרה כזו, איזשהו אנזים בתא שהווירוס צריך אותו על מנת להדביק. מזלנו, קיימת תרופה שמעכבת את הפעילות של האנזים הזו, ולכן ייתכן מאוד שתרופה כזו היא יכולה להיות כחלק מהקו במלחמה בנגיף הזה. יש גם המון המון ניסויים קליניים שעושים עכשיו עם תרופות שפיתחו אותם לנגיפים אחרים, כמו לנגיף הסארס או לאבולה, וכבר עברו חלק מהתהליכים של האישור ובדיקות הבטיחות, וחלק מהתרופות האלה פשוט מנסים אותם עכשיו כנגד הנגיף הסארס הנוכחי, וחלקם מראות יעילות מאוד מאוד גבוהה, כמו למשל תרופות שמעכבות את האנזים שמשכפל את הנגיף, ותרופות דומות אחרות. אני מבולבל לגבי השימוש במסכה. האם היא עוזרת בכלל? ואם כן, למה לא מחייבים שימוש בה? אנחנו רוצים לענות על זה? אז קודם כל צריך לזכור שיש כל מיני סוגים של מסכות, חלק יעילות וחלק לא. חלק מהמסכות נועדות להגן על מי שחולה בשביל שהוא לא ידביק אנשים אחרים, ולא דווקא על הבן אדם שלובש אותה. האם ניתן לחלות פעמיים? שואלים אותנו את השאלה הזאת הרבה. אז ממה שאנחנו יודעים, מחקרים שבוצעו לאחרונה רואים שמשהו כמו עד 7 ימים אחרי הופעת הסימפטומים, אנחנו כבר רואים באנשים נוגדנים. הנוגדנים האלה מגינים עלינו מפני הדבקה חוזרת, בניגוד למה שפורסם בעבר בעיתונות, שהיו חולים שהיה להם תשובה שלילית, ואחר כך קיבלו את המחלה כאילו חזרה אליהם, כנראה שזה איזושהי טעות שהייתה בבדיקות, ויש לנו איזושהי הגנה מהדבקה, שעדיין לא יודעים כמה זמן היא תימשך, אבל היא קיימת. אבל כרגע החדשות הטובות הן שנראה שאנחנו מפתחים בעקבות ההדבקה חסינות להדבקה הזו. האם יש דרך לאבחון עצמי? לא, אין דרך כזו. צריך לתת את זה למעבדה מקצועית שתקבע בוודאות האם הבן אדם שהוא חולה, הוא חולה בנגיף הספציפי הזה. כיצד נקבעו מספר ימי הבידוד בהם נדרש אדם להיות? אז מה שעשו פשוט זה מחקרים, עקבו אחרי אנשים וראו כמה זמן מרגע החשיפה
בעצם לוקח להם לפתח מחלה, ורצו בעצם לוודא שבמהלך הזמן של הבידוד הבן אדם יתחיל לפתח תסמינים, או לא אם הוא בריא, ואז הוא יוכל לצאת מהבידוד. במאמר שפורסם לאחרונה הראו שעד משהו כמו 12 יום, 97.5% מהנדבקים מפתחים תסמינים, ככה ש-14 יום נקבע כזמן הבטוח. מתי סביר שיהיה, אם בכלל, חיסון לשימוש האוכלוסייה? פיתוח של חיסון הוא דבר ארוך, לאו דווקא בגלל הפיתוח, אלא בגלל גם אחר כך הבדיקות שלו, שצריך לראות שהוא בעצמו לא גורם למחלה, ומה מידת ההגנה שהוא מעניק לאוכלוסייה. הדברים האלה לוקחים זמן, יש גם מספר שיטות שונות שאפשר לפתח בהם חיסון מבחינה עקרונית. אנחנו מעריכים שזה ייקח לפחות שנה או יותר. גם אחרי שמראים שהחיסון הוא בטיחותי, יהיה צריך לייצר אותו בכמויות גדולות שיספיקו לכל האוכלוסייה, וזה תהליכים שאנחנו יודעים זמן, שלוקחים כן. הרבה זמן. האם כמו השפעת וירוס הקורונה ייעלם וצפוי לצוץ שוב בחורף הבא? שאלה גם שחוזרת על עצמה די הרבה, והתשובה האחראית היא שאף אחד לא יודע. אין לנו מושג איך הווירוס הזה יתנהג, כי כמו שאמרתי לפני שנייה, מדובר בווירוס שהוא חדש. ההנחות האלה באות לפי מקרים בעבר. מקרים בעבר, כמו שפעת, שזה גם מחקרים או מעבדות שעוסקות בתחום יודעות שבאמת השפעת לא לגמרי נעלמת בקיץ, היא פשוט מופיעה בכמויות יותר נמוכות. אז מהשוואה לווירוסים אחרים, בעצם עלתה השאלה הזאת. אנחנו יודעים גם ששפעת אוהב קור ויובש. לא בטוח שזה הסיפור עם הקורונה, אנחנו מאוד מקווים שזה יקרה, אבל שוב, בגלל שאין לנו חסינות באוכלוסייה, הסיכויים שהוא ייעלם לגמרי הם כנראה נמוכים, וישאר לנו איזה שהם, יכול להיות שהמזג האוויר ישפיע, אבל עדיין יישאר לנו נגיף הקורונה כנראה בסביבה בזמן הקרוב. אתה רוצה לשאול אותי או שאתה רוצה לענות? אז אלה, איך את מתמודדת עם המגפה? אני משתדלת להישמע להוראות משרד הבריאות, לשטוף ידיים, לא לגעת בפנים, לא ללחוץ ידיים ולא לחלק כיפים. ואולי נקודה גם נוספת מעבר לשימוש באלכוג'ל, מאחר שהווירוס הזה עטוף באיזושהי ממברנה שומנית שהיא חשובה לו, אז גם שטיפת הידיים במים וסבון היא אמורה להיות די יעילה כדי לבטל את הפעילות של הווירוס הזה. שנהיה בריאים. על הכיפה.